הדרכה והנחיית קבוצות הם מקצועות מאוד מורכבים. הקבוצות מאתגרות אותנו כל פעם מחדש, ולא תמיד יש לנו את הכלים להתמודד עם כל המורכבויות במערכת היחסים העדינה בין המנחה לקבוצה. אנחנו יכולים להיות מומחים בתחום הידע שלנו, ובכל זאת לחוות קושי מול הקבוצה. בכל פעם שאנחנו מתחילים מפגש, במקום ליהנות עם המשתתפים ולעוף איתם יחד אל מחוזות הידע והחוויה, אנחנו מתעסקים בקונפליקטים, חוסר הקשבה, ומרגישים שהקבוצה לא איתנו באופן מלא. במקום לסיים את המפגש בתחושה של סיפוק, אנחנו מסיימים אותו בתחושה של החמצה ותסכול שגורמים לנו לפקפק האם אנחנו במקצוע הנכון. הנחיה והדרכת קבוצות מצריכים התפתחות אישית מתמדת. הם דורשים מאיתנו לפתח חוסן, ביטחון ויצירתיות. אנחנו לא יכולים להישאר עם ארגז כלים מוגבל, וצריכים לשדרג אותו. בהשתחוויה יש לנו ידע מצטבר של למעלה מ-12 שנה בהנחיית קבוצות ועבודה עם מנחים. ראינו כיצד מנחי קבוצות מפתחים את היכולות שלהם והופכים למנחי קבוצות מובילים ומבוקשים. ומה יותר נפלא לעשות את זה מאשר עם כלים מעולם התיאטרון? בהשתחוויה אנחנו עובדים עם קבוצות על חיזוק הביטחון ופיתוח מיומנויות אישיות באמצעות תיאטרון. אז למה לא לעשות את אותו הדבר גם עבור מנחים? זו הסיבה שיצרתי את הקורס מאחורי הקלעים של הנחיית קבוצות מצוינת. קורס אודיו לשיפור מיומנויות הנחיית קבוצות באמצעות עקרונות תיאטרון. הקורס בנוי מ-12 פרקים מוקלטים, אותם תוכלו לשמוע, ללמוד ולתרגל ללא הגבלת זמן ומקום. הרשמו לקורס, התחילו ללמוד עוד היום, והעניקו לעצמכם כלים יוצאי דופן להנחיית קבוצות.